אז חזרתי ליוטיוב. אז היום או מחר צופית תחזור עוד מעט, לא מכן. והיום אני רוצה לשאול אתכם שאלות ותגיבו לי בתגובות. אחד מהמשחקים האלו שנפסלים. אם אתם בכיתה ה' אתם נפסלים. אם אתם בני 12 אתם נפסלים. אם אתם רואים את זה מהטלפון של ההורים שלכם אתם נפסלים. אם הצבע לכם זה ורוד אתם נפסלים. אם אתם בנים אתם נפסלים. וזהו זה להיום. ביי חברים.